הספר הזה מרגש אותי ונוגע בי במקומות הכי הכי שבו הם נוגעים. ותודה לך על המתנה הזאת. אני פשוט אקרא. אני אקרא קטעים, אני לא מגיד כל קטע מאין, זה הכל מהספר. אחר כך פסע נגע באורך. ואני לא רציתי להגיד לאף אחד, גם לא לעצמי, ממה הנגע הזה. קלענו אותך שם, ולא הבנת למה את נעולה בתוך צעקות של אחרים, שגם הם רצו הביתה. צועקת בלילות, ורדה, ורדה, שאבוא להציל אותך מתהום רבה. ובבוקר כבר לא זכרת בגלל הכדורים. בשש בבוקר הכניסו בך כדורים. כמה שעות היית מוטלת על הרצפה. דפקנו חזק, קוראים, אמא, אמא, ולא פתחת. חשבנו שאת סובבת בחוצות, בעולמות שלך, עד שנחשת חלושות, ואוזנינו היו קרויות. כשלקחנו אותך למיון של בית חולים קפלן בתשע בערב, כאילו שלמה ובריאה, היית שקטה ומתמסרת. האם לבד על הרצפה חייכת את חיוכך הקטן, מצמצמת שפתיים במתיקות ילדותית, כאילו ידעת שכלום לא יוכל לך? לבד על הרצפה. כשבאתי אליך למחרת, כבר קראת לי בטי, בטי, אחותך שמתה מזמן. ואני צחקתי, מה פתאום בטי, אני ורדה, ביתך ורדה. הבנת וחייכת. אחר כך שוב הייתי בטי. במדרכות פנים ועיניים הולכים ושבים. ובא שבר. הבית החדש גירש אותך מהמקלט בו נסתרה נפשך. קירות נסדקו וקרסו בך. התחלת לפקוד את תחנת המשטרה שליד ביתך. בעדינות, אגב אורחה, כבריקות. נכנסת, ניגשת ליומנאי. האם הגיע משהו? חבילה, מכתב מוצפן, מה? שואלת והולכת, דלת נפתח, דלת נסגרת. למי חיכית? שיצחקו כמה שהם רוצים, את בשלך כבר בתוך העולמות, כבר נפשך מתעברת ולא רואה אותם. כל הימים עולה ויורדת, ונודדת ונודדת. דלת נפתחת, דלת נסגרת. לא מקשיבה, רק לקולות שקוראים לרדת, לרחוב הראשי שלא מפסיק לצפור, לציפייה הבוערת. דלת נפתחת, דלת נסגרת, ואת רצה על חלקי התריס לראות. לראות מה? ואיך את לא מתייאשת? למי חיכית? לא סיפרת, והכאב בתוך הבטן כמו אבן. אומרת לך, מטורפת, משוגעת, ובוכה. דלת נפתחת, דלת נסגרת. יום אחד הגיח כמו מתוך עוגת הפתעה דוקטור בראון, רופא שיניים, עולה חדש, עדין, רזה, גבוה, שהפכת לחונה אחיך. כי היו לך סימנים, והוא בעיקר שחור שיער כמוך. אז מה אם הוא רומני? גם אמא שלך הבת נולדה בצ'רנוביץ. חונה, אחיך הגדול שעבד, הלך לקליניקה שלו, לביתו,
להושיט יד ולגעת. אחות קטנה שיגנו עליה כמו באודסה. דלת נסגרת, דלת נפתחת. נכנסנו, וכבר אני רוצה לצאת. קשה לי עם מיצב הקרטון עם הגדל לגובה, עם ערמות הבגדים החדשים שקנית כי לא זכרת איפה שמת הישנים, עם ערמת הניירות, חשמל לשלם, מים, גז, ועד בית, ובנקים, מלא בנקים, וניילונים, כמה ניילונים, כל דבר עטוף במיליון ניילונים, ואני שונאת אותם וקורעת אותם, לא מבינה למה לך, כועסת וחסרת אונים, אבל מתאפקת, כי את אמא שלי, מתוקה, עדינה, בצדרי פעות עם גן ציפות, מסובבת על כל הראש, אבל לא מזיקה לאיש, גם לא לעצמך. דיברנו תמיד במטבח, שם היה כיסא פנוי מחפצים. ישבנו זו מול זו, בת עם מחנק בגרון, ואימא בשנטי מסתורי, שהצלח ליצור בתוך עצמך בכאוס. חצי שעה והייתי נמלטת. המצפון הושתק. אדוני מול השיטה. ראיתי אותך יושבת בעגלה, עטופה בטיטול, אירומה משרידי הכבוד. התחננתי שיקחו אותך לשירותים, שלא יפסיקו את הכדור לחיזוק שרירי סוגרים, שיניחו לך. אבל אין להם כוח עזר להשגיח על יציאות של תשושת נפש. והכריעו אותך ואותי. כשביקשת את עזרתי, אמרתי, זה רק מותם, כבר בצד שלהם. תעשי בטיטול, זה בסדר. דערתי בהם, מיואשת מקהות הלב, ופתאום אמרת בקול של פעם ובצלילות של פעם, ורדה, ורדה, תפסיקי, למה את רבה איתם? צלילות מבהילה. אחר כך לא אפשרת להם להפעיל שרי גופך. סירבת שיקים אותך מהעגלה, כדי להוליך אותך מקיר לקיר, מתרגלים כסאות הגלגלים, בין נשמות קלושות, ואזלו רגלייך. את שארית החיים אל גל ההשפעה. כל יום אני באה אלייך, ואת בלי שיניים ועיוורת, צלולה להגיד, קשה, כואב לאכול. התחננתי כל יום למעבדת שיניים ניידת שמסתובבת בין התשושים, שיבואו אל אמא שלי, שיחרגו מהפעם בשבוע שלהם. כשבאו לבסוף ומדדו לך, נשכת את היד הזרה. הם הלכו, חלף עוד שבוע, ואמרתי בשקט, אין לי שיניים. מאכילים אותך אוכל נוזלי. שרה, שרה, למה את לא אוכלת? שרה, שרה, למה את כועסת? שרה, תאכלי, שרה, תפתחי, שרה, תבלעי. שרה, תהי ילדה טובה, שרה צריכה להיות חזקה. שרה, תשבי קצת, אחר כך נבוא נחליף לך טיטול. שרה, שרה, יש לך שיניים, שרה, תאכלי. אבל התותבות לא מתאימות. הו, שרה שלי. ואני אסיים במה שמסיים את הפואמה הנפלאה הזאת, מלבד האפילוג שלה. כבר לא היה אכפת לי שתמותי, למרות שאמרת אחיה עד גיל 90. למרות שראיתי את תשוקת הנאחזים בחייהם ברגעי הסוף. למרות שראיתי את בתי אכולה בכל גופה, לוחשת גוטליום, גוטליום, ומנקה את עצמה פצע אחר פצע,
מנגבת את המוגלה, מבעבעת עד מוות. אני מתוודה בפנייך. כבר לא היה אכפת לי שתובדי בעולמות ותתרחקי מאוד. כבר לא היה אכפת לי שלא תשובי, והמוות יגאל אותך מהצחנה של צלם האלוהים. או, נשמה קטנה, רכה, חברה אורחת של הגוף. לאן את הולכת עכשיו? חיברת, אירומה. אל מלא רחמים. המצא מנוחה.